אותם. עשרות שעות עבודה, עשרות שעות עבודה מושקעות לדבר כזה, וכמובן אחרי זה לצבוע, כמו באותם צבעים, כמו של המטוסים שלנו. זה במסגרת הדיבורים שרצים עכשיו בעיתונות. רבותיי, גם גבי מתכונן לתקיפה באיראן. הנה, איזה יופי! הקיטו של חברה בשם פיליפ אבוט, אבוט, המנוע, מנוע ג'טקאט, אדם מקצת שישה שם. ניסן עצמו שוקל 14 קילו ללא דלק, הוא יכול לעשות עליו עוד כ-4 ליטר דלק שמספיקים סך הכל מהנאה עד לכיווי ל-10 דקות טיסה. תמיד מניעים אותו על הקרקע בזהירות.